קודם על הצפות, בואו תשמעו על מישהי שסבלה מהצפה והקהילה נרתמה במהירות לסייע לה. לילה טוב מאוד למירי ישעיהו! מירי בן ישעיהו. מירי בן ישעיהו, איך נפל, הבן הזה תמיד הולך, הבן עובד. אוי, סליחה, מירי בן ישעיהו, נתחיל את השיחה מחדש. שלום למירי בן ישעיהו, מה שלומך? ערב טוב גיל, מה נשמע? ברוך השם, זה לא גיל אגב, זה גיל. סתם, לא, זה גיל, זה בסדר, זה בסדר. איך את מרגישה עכשיו? יאללה, מההתחלה. לא, למה? אנחנו כבר בעיצומו של הדבר. איך את מרגישה עכשיו? הצפות בשכונת קריית מנחם, אנחנו כבר רואים אותם. אנחנו כבר רואים אותם, אז וואו, זה יוצא מהמזגנים, המים, זה נזילה, זה לא מי מזגן, חברים. וואו, נעלי בית, הכל מוצף. מירי, זה הבית שלך. הזוי, הזוי לחלוטין, מה שקרה באותו ערב. כל הבית מהחלונות, מהחדרים של הילדים, כל הבית הלך כליל. מוצרי חשמל, מיטות, מצעים, כל מה שהיה בבית. פשוט כרם. ממה? איך זה קרה? מהגשמים חדרו? האמת היא שהגשמים שבאים עלינו לטובה, נראה שלא עשו כל כך טוב למנול שהיה סתום, וכל המים פשוט עם הביוב דלפו אליי לתוך הבית. תשיע, מה, וכאילו זה בא בשצף, בהפתעה, או שלאט לאט היה זמן להתארגן, לקחת משהו, את הילדים, את הבן, את מה? אתה לא מבין. אחת לפנות בוקר, הילדה צורחת, ואני ניגשת אליה, מה קורה, למה את עירה בשעה כזאת? היא צורחת, ואני צורחת, לא הבנתי מה קורה, לא ידעתי איך לעצור את זה, זה היה שטף מטורף של כמעט שעה, שעה ומשהו, לא הבנתי איך לעצור את זה. תגידי, מירי, אני יודע שאת בעצמך עוזרת לאנשים אחרים, נכון? את גברת פלפלת נקראת, ואת עוזרת להרבה אנשים בימים כתיקונם לקהילה, נכון? ופתאום הקהילה עוזרת לך. איך המרגש ב... את מופיעה, אנחנו רואים פה תמונות, שלך כגברת פלפלת, מתנדבת ועוזרת להרבה אנשים, ואיך זה פתאום עכשיו מרגיש שצריך יד מבחוץ? זה הדבר הכי מרגש שיכול לקרות לי, כבן אדם שמתגייס כל כך הרבה למען הקהילה, ואני עושה אירועים, פתאום זה חזר אליי, בגדול, מגופים, מאנשים, ממקומות לא צפויים. באמת, כאילו גם משפחת השב"ס, ומגב, ועיריית ירושלים. ומה הם עשו? בפועל, מה קרה בפועל? מה, הם באו לייבש? איך הם עזרו לך בעצם? נשות הכל האישה, השכנים, והמשפחה המהממת שלי, אתה לא מבין, גיל, נכנסו אנשים לבית, כמו שאני מסבירה את זה, אלם טוטלי, 30 איש, אני לא יודעת מי הם, באים עם הגב, גורפים והולכים, מכל הסוגים, מדהים. מדהים. זה כל כך מדהים לראות... והחידוש הרהיטים, הבנתי שגם בזה הם עזרו, נכון? גם תרמו קצת, פתחו גם את הכיס, לא רק את הלב ואת הידיים למגב, נכון? לא שמעת? אני הבנתי שגם הם אספו כספים ו... באו לסייע בחידוש הרהיטים ומה שחסר, מה שנסחף שם. אז לגמרי, אנשים פתחו פייבוקס ובאמת תרמו המון. דוד ילין שפתחו פייבוקס ובזכות זה קניתי מכונת כביסה, בית ספר של ילד שקנה לי מקרר, משפחת נחום שתרמו לי מיטות, המון אנשים טובים וחברים טובים שנתנו כסף ובזכות זה... הצלחתי להרים את הבית המהמם הזה. מדהים, מרגש, באמת תודה לכולם. מילה תודה ממך ככה, זה שלוש מילים? גיל, תודה לכולם, זה לא ברור מאליו. עם אחד שפה בזמן הזה אתה רואה את הנתינה שלו, מרגש ביותר, השם ישמח אתכם. איזה יופי, תודה. תודה מירי בן אליהו. תודה, תבורכי. לא שמעתי? ניפגש בשמחות. בעזרת השם, תייבשו ונגיע, זה, אנחנו פשוט עם סנדלים פה. נגיע גם נגיע, תודה, תבורכי, ושיהיה לכם רק טוב ו...